אם אתם מתעניינים, רוצים לפתח את עצמכם בכל מה שקשור למנהיגות, אני רוצה להמליץ לכם, יש לי פה רשימה גדולה מאוד, כמות ספרים אדירה. בחרתי ככה כמה ספרים שיכול מאוד להיות שתאהבו. הספר הראשון זה על אישיות והישרדות, שהוא מלמד פה ונותן כלים נהדרים על סיברט, כלים נהדרים איך להתפתח ואיך לעבוד על עצמך ולחדד את התכונות שיעזרו לך להצליח. ספר מרתק. הספר השני שאני ממליץ לכם, ספר שהייתי לוקח אותו יותר לכיוון הערכי, כי אחד הדברים שאני מדבר עליהם כל הזמן עם החניכים, זה על העניין של ממני תראו וכן תעשו, על כל הנושא של דוגמה אישית, ותמיד כל אחד מאיתנו צריך לשאול את עצמו איך הדברים רלוונטיים אליו, ולשקול הזמן לבדוק את עצמנו האם אנחנו מתנהגים בערכים ובנורמות הרצויות. יש ספר קטנצ'יק שנקרא מען לא ידוע של קרסמן טיילור. הספר הזה דק, קל לקריאה ומרתק. אתן לכם רק בגדול את סיפור המסגרת, מדובר על התקופה שלפני מלחמת העולם השנייה, ופשוט סיפור מרגש ומרתק עם מוסר השכל לכל אחד מאיתנו לחיים. הספר הבא שאני רוצה להמליץ לכם זה הסיפורי זן של יעקב רז, שיחות מטורפות. מי שמגלה עניין בבודהיזם, אבל לא רק, אלא רוצה להתפתח ולקבל פה סיפורים מרתקים, מלאי השראה על חוכמת החיים, אני מדי פעם מצטט מהם, מהסיפורים בספר הנפלא הזה, אני ממליץ בחום רב. עד כאן, שיהיה לכם קריאה מענה.